היי, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואני רוצה להזמין אתכם לפרויקט מיוחד, פרויקט ללא מטרת רווח, למען בריאות הציבור, שנקרא חודש נובמבר נלחמים בסוכרת, אתגר לסוכר. חודש נובמבר הוא חודש מודעות לסוכרת הבינלאומי, וזה חודש שאפשר פשוט לקחת אותו כהזדמנות לנסות 30 ימים בלי סוכר וקמח לבן, כדי להרגיש את ההבדל שכשאוכלים את המתוקים והבצקים, וכשמפסיקים לחלוטין מה קורה לכם. כי מה שיכול לקרות לכם, אם אתם מפסיקים ל-30 ימים, כל המאכלים שמכילים סוכר וקמח לבן, יורדים במשקל, בקלות, בלי רעב, וגם אבל קורה המון המון דברים נוספים, כמו שפתאום מרגישים שיש יותר אנרגיות, המצב רוח משתפר, אור הפנים נהיה יותר טוב. איך אני יודעת את זה? כי אני חוויתי את זה על עצמי. בגיל 32 אני אכלתי מתוקים ובצקים כאילו אין מחר. אני ידעתי את הערך הקלורי של כל ממתק וחטיף שנכנסתי לפה. אני ידעתי מה זה תזונה נכונה ורציתי לאכול בריא ופשוט לא יכולתי לשלוט. ואז עברתי גמילה מסוכר וקמח לבן, כי הבנתי שאני ממש מכורה לזה, כמו שהאלכוהוליסטים מכורים לאלכוהול. וכשעברתי את הגמילה, גם קודם כל ירדתי במשקל, ואני היום שומרת על ירידה במשקל של 15 קילו, אבל מעבר לזה, זה פשוט שינה לי את החיים. זה שינה את איכות החיים שלי. אני פתאום הייתי הרבה יותר רגועה ושלווה, פחות עצבנית. היו לי אנרגיות שלא ידעתי שקיימות בתוכי. אני פשוט הרגשתי יותר כלילה והריכוז שלי השתפר, וזה פשוט עשה כל כך הרבה שינויים בחיים שלי, שבאמת אני היום זה מפעל החיים שלי, זה לעזור לאנשים שבאמת מרגישים שהאוכל שולט בהם, במקום ההפך להשתחרר מזה. אבל כאן בנובמבר נלחמים בסוכרת אתגר לסכר, חוץ מהעניין שהמאכלים האלה ממכרים, הם גם צריכת יתר של סוכר מביאה להמון נזקים, גם השמנה, גם סוכרת וגם הרבה מחלות אחרות. היום צריכת יתר של סוכר באמת קשורה אפילו לאלצהיימר וסרטן. ומה שאני רוצה להציע לכם זה ל-30 ימים פשוט לאתגר את עצמכם, חודש אחד בלי סוכר וקמח לבן, ותראו איך אתם מרגישים בסוף החודש הזה. כי אחרי ההסתגלות הראשונית, מה שיקרה זה שסביר להניח שתרדו במשקל, אבל אתם תרגישו פתאום יותר קלים, יותר נינוח, יותר מרוכזים, עם אנרגיות, זה פשוט עושה הרבה דברים ממש מעולים. אז אם זה מעניין אתכם, אני מזמינה אתכם להשאיר את הפרטים שלכם בקישור פה למטה, תקבלו גם דף הנחיות איך לעשות בפועל את האתגר לסוכר, וגם הזמנה להרבה חומרים מאוד מאוד מעניינים ומרתקים שאני והצוות שלי הכנו בשבילכם, רעיונות עם אנשים שיש להם סיפור אישי מעניין, איך הם חיים בחופש ממתוקים ובצקים, ועוד המון המון דברים ופעילויות כדי לעזור לכם וגם לתת לכם את המוטיבציה בחודש הזה. אז יאללה, חודש אחד בלי סוכר וקמח, תראו את ההבדל. בואו הצטרפו אלינו לחודש נובמבר, נלחמים בסוכרת, אתגר לסוכר. אני מזמינה אתכם ומחכה לכם. השאירו את הפרטים שלכם והצטרפו אלינו לחודש המדהים הזה. להתראות.